יצאנו לשדה. כתבה ריקי זקן. יצאנו לשדה, אני ועודד. צעדנו לאט, שרנו בדרך שיר נחמד. אני ועודד יצאנו לשדה לטייל יד ביד. ובשדה בין השבילים מצאנו שבלולים. לא הפרענו, רק עברנו. שלום אמרנו, והמשכנו. אני ועודד בשדה מצאנו מקל. כתבנו את שמנו על האדמה, הלכה. צחקנו כי עברה שם חיפושית ודרכה. אפלה, אני ועודד ניסינו להדביק עקבותיה. שמחנו לחשוב שגם חבריה כאן קרוב. אך החיפושית התעייפה, בתוך עלי כותרת עטפה עצמה ונרדמה. תשני טוב, חיפושית קטנה. ובין שבילי השדה התעייפנו גם אני ועודד. ביקשנו לנוח, אך בדיוק באותו זמן יצאה לה דבורה לסוח. אני ועודד רק רצינו לברוח. עודד, תראה, עוקפת אותנו הקטנה. ניערנו ועשינו תחרות עם הדבורה. אך הדבורה לא הבינה שזו תחרות. עצרה על פרח ללגום מעט צוף. אני ועודד ניצחנו וברחנו משם במהירות. יצאנו לשדה, אני ועודד. כעת עלינו לצעוד בחזרה את הדרך. להתראות ביום אחר.